היי בנות, כאן ליאונה, וזה עוד סרטון הדרכה וולופנזל שאני עושה בשפה העברית. היום אני אלמד אתכן לקשור צעיף, צעיף מרובע, שנקרא Harvest Festival. צעיף מרובע וגדול, יפהפה. יש אותו בשני צבעים, בכחול ובאדום, זה האדום. ואני אתחיל עם לעשות מה שבדרך כלל עושים עם צעיפים מרובעים כשקושרים אותם לראש, זה להפוך אותם למשולש, נכון? אז רגע, הנה המשולש, נתרחק טיפה, שתוכלו לראות יותר טוב. הנה המשולש, ועכשיו אני הולכת לשים את המשולש הזה, רק רגע, כן. את המשולש אני הולכת לשים כשזנב אחד ארוך וזנב שני קצר, כלומר זנב אחד בערך שני שליש מהאורך וזנב שני שליש, זה יוצא בערך בצעיף הזה, זה יוצא בערך בקצה של המשולש הפנימי, מגיע לי לפינה של הראש, יש לי פינות בראש. זה צעיף שנורא נוח לעבוד איתו, עכשיו אתם תראו כמה כיף לעבוד איתו כי הוא לא זז כמעט. אז מאוד נוח לעבוד איתו ואפשר לשחק איתו, הוא קשיח כזה. אני הולכת את הזנב הקצר, אני הולכת להרחיק טיפה מהפנים בזווית, ואת הזנב הארוך לקרב טיפה לפנים. ואני קודם אתפוס את הזנב הקצר, את הכפל. הכפל הוא הגיידליין שלי כל הזמן בקשירה הזאת. זאת קשירה ללא קשרים, אבל זאת, כן, עיטוף, קשירה. אני הולכת לתפוס את הכפל ואני הולכת לקחת אותו, כל הזמן אני מחזיקה אותו מתחת לבד שיש מאחורה, סביב העורף, אני מביאה אותו לכתף ימין שלי. Okay, הוא היה בצד שמאל והעברתי אותו לצד ימין ואני מניחה אותו כאן. אני יכולה להחזיק אותו בשיניים כדי שהוא יתפוס יותר מתח ויותר, יהיה יותר מתוח, אבל אז אני לא אוכל לדבר. אז אני אניח אותו כאן. ועכשיו אני לוקחת את הזנב הארוך, וגם אני תופסת את הכפל. שוב, הכפל הוא מה שאכפת לי, אני לוקחת רק את הכפל, מצמידה אותו לראש, מצמידה אותו לפנים, מסביב לעורף, מעבירה אותו ליד השנייה, את הכפל, אוקיי? מה שאכפת לי זה הכפל. כל שאר הבד כבר יגיע. ואני מניחה אותו על כתף שמאל. זנב קצר על כתף ימין, זנב ארוך על כתף שמאל. עכשיו אני לוקחת את המשולש שבא מאחורה, אני מארגנת אותו כלפי פנימה, גם כלפי צד שמאל שלי, ואני מביאה אותו וסוגרת את כל החורים כדי שלא יראו בעצם את הווליום שלי. דרך אגב, לקשירה הזאת צריך ווליום. אוקיי? צריך איזשהו מעצב, בובו, אצלי הוונדי. אצלי זאת הוונדי שיושבת לי על הראש. ואני הולכת להניח את המשולש הזה כלפי הכתף, כלפי פנימה. פשוט אני מניחה אותו. ואז אני לוקחת את החלק של את הזנב השמאלי שנמצא לי על צד שמאל. רק שנייה. ואני מביאה אותו, את הכפל עצמו, מביאה אותו בזווית, אוקיי? ומניחה אותו בזווית. תכף אני מארגנת לי פה את כל הבד, לא לדאוג. מביאה אותו בזווית. אני יכולה לעשות זווית יותר גבוהה, יותר מרכזית, יותר צידית, איך שאני רוצה. אני אעשה אותה טיפה צידית. נארגנת את הבד טיפה שלא יראו את הפתח, אלא פנימה, כלפי פנימה. עכשיו, בגלל שזה צעיף קשיח, מאוד נוח לעבוד איתו, הוא לא בורח, כמו שאתן רואות. זה לא בורח, זה לא בורח, הכל נשאר במקום. אפשר למשוך אותו טיפה כלפי פנימה כדי שהוא יחזיק יותר טוב. אני מביאה אותו את כל הדרך, אני יכולה להחליט אם אני מקרבת אותו טיפה לפנים או מרחיקה אותו מהפנים. מביאה אותו את כל הדרך ופשוט
פה, מתחת ל... מאחורי העורף, פשוט תוכבת אותו בין המעצב לצעיף. עכשיו אני יכולה לעשות שני דברים. דבר אחד, בעצם שלושה, אני יכולה עוד להשאיר את זה ככה, אוקיי? אני יכולה להביא את המשולש שנוצר, המשולש, זה היה החלק של המשולש שנוצר, אני יכולה להביא אותו לצד ימין, ויחד עם הבד הזה פשוט להכניס אותו לכיס הזה כאן. עכשיו באמת לא צריך הרבה, בגלל שהבד קשיח, הוא לא זז. לא זז מה, זה לא יאמן. אז יש לנו קשירה בעצם בלי זנבות, אבל אני אוהבת זנבות. אז מה שאני אעשה זה שאני אשאיר את הזנב הזה, שזה המשולש שנפתח לשניים. אוקיי, אני עושה ממנו גם, יכולה לפתוח אותו כיפה שהוא יהיה יותר מעניין, יותר ברירי. ואת זה אני לבד תוכבת בכיס הזה. וזה הכל. זה הכל, זאת הקשירה. Harvest Festival נקרא הצעיף הזה בחנות של רפונזל, ואם יש שאלות אתן מוזמנות לכתוב לי מתחת לוידאו ואני אענה בשמחה. אז עד לפעם הבאה, מקווה שנהנתן ונתראה בקרוב. ביי ביי.